רבנו, הגענו לחלק המעל של הטיול. קדימה, תזדרז. אתה זוכר כמו חילזון? היי, למה להעליז? סליחה, איציק, לא התכוונתי. סולח. אך, אני כבר לא בכושר שהייתי פעם. טוב, בכל אופן. עכשיו מה שנותר זה לבחור מסלול. אז מה אתם אומרים? נחל או טיפוס הרים? נחל. טיפוס הרים. נו באמת, מה כל כך מעניין בלטייל בנחל? כל הכיף זה לטפס על הרים, לנשום את אוויר הפסגות. מה פתאום? מה כל כך כיף וללכת וללכת כל היום? אם אתה כל כך אוהב ללכת, תעשה טיול בקניון. ואם אתה רוצה להשתכשך במים, תעשה מקלחת בבית. תגיד שאתה פשוט לא טוב בשחייה. אני אלוף בשחייה. ואני אלוף האלופים בטיפוס על הרים. ואתה פשוט לא יודע לטפס על הרים. תודה, תודה. היי, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. אתה צחקת על הפרצוף שלי? חלילה, בסך הכל ציטטתי את חז"ל, שאמרו, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. לא הבנתי, מה הציטטות הזה אומר? אני אסביר. רק תאמר לי קודם, האם הפרצוף שלך דומה לפרצוף של פושקה? מה פתאום רבנו? מה אתה לא רואה? ופושקה, האם זה מעצבן אותך שהעיניים או הפה שלך שונים משל איציק? ממש לא, למה שאני אתעצבן? יפה, וזה בדיוק מה שהמשפט של חז"ל אומר. כמו שאתה מקבל את זה שהפרצוף של חבר שלך שונה משלך, כך תקבל את זה שגם הדעות, התכונות וגם הכישורים שלו שונים משלך. עכשיו הבנתי. גם משה הבין את זה. ולכן, בפרשת השבוע שפותחת במילים, וזאת הברכה, אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, משה מברך את בני ישראל, אבל לכל שבט הוא נותן ברכה אחרת, ברכה שמתאימה במיוחד לו. לדוגמה, את שבט לוי ברך שיעבדו בבית המקדש. את זבולון שיצליחו במסחר, ואת יששכר שישקיעו בלימוד תורה. רגע אחד, אם משה מברך כל כך הרבה ברכות, למה כתוב וזאת הברכה? היה צריך להיות כתוב ואלה הברכות. שאלה מצוינת פושקה, כי למרות שהשבטים שונים אחד מהשני, והברכות שקיבלו שונות אחת מהשנייה, בכל זאת זו ברכה אחת, כי לכל בני ישראל מטרה אחת משותפת. פשוט כל שבט תורם את החלק שלו כדי שתושג המטרה. עכשיו זה ברור. יפה. לכן גם אתה צריך לקבל את זה שאיציק מעדיף לטייל בנחל, ואתה איציק לא צריך לכעוס שפושקה מעדיף לטפס על הרים. איציק שחיין מצוין, ואתה אלוף בטיפוס על הרים. ולכולנו מטרה משותפת, לטייל ונהלות מיופיה של ארץ ישראל. אך, אני כבר התאהבתי בכל הדיבורים האלה. גם אני. אולי כבר נחזור הביתה? כן, רעיון טוב. בוא נחזור הביתה למסגן. סליחה? לחזור הביתה? עד שהגענו לכאן? אתם לא רציניים. רבנו, אל תתעצבן. פשוט תבין אותנו. אנחנו רוצים לנוח בבית. בדיוק כמו שאתה לא מתעצבן, שהפרצופים שלנו שונים.